הרבה אנשים מאוד נחמדים ביקשו ממני לעשות את תספורת פאקבוי הענפית הגמדית. מה זה פאקבוי הענפית הגמדית? פאקבוי הענפית הגמדית זה פאקבוי שבו אנחנו נראים כמו ענפית, לוקחים את כל השיער שיש לנו, מעלימים לצדדים, ומשאירים את העיניים של הענפית הגמדית ואת המקור היפה והארוך של הענפית הגמדית. ככה זה נראה מהצד. ואז שאנשים רואים אותנו ברחוב, מיד הם יסתכלו עלינו ויגידו, אוי, פאקבוי ענפית גמדית. איזה יופי. עכשיו, איך אני הופך את פאקבוי הענפית הגמדית לפאקבוי הענפית הגמדית פרימיום? מה שאני עושה, אני יכול לפתוח את הכנפיים של הענפית, כן? ואז כאילו ענפית גמדית עם הכנפיים שלה, ואז שאנשים יראו אותנו ברחוב יגידו, אוי, ענפית גמדית! יו, עם הפרימיום!